קיבלתי 100 לידים, הלכתי לקמפיינר, אחרי זה הוא הכניס לי עוד 100 לידים, כל ליד עולה שקל, מתחיל להרים צלצולים, מה קורה? מדבר יצחק מרילי פרודקשן, אנשים מתחילים להגיד לי, מי זה יצחק? אני לא מכיר, לא זוכר למה השארתי פרטים, לא השארתי פרטים, יאללה ביי. אחרי זה אני מנסה להרים עוד צלצולים וזה, כולם אותו דבר, אני מוכר מסריח, ירד לי כל הביטחון העצמי, בא לי לסגור את העסק. נשמע לכם מוכר? כל זה קורה, בגלל שניסיתם לדחוף לבן אדם מחירה לפני שהוצאתם אותו לדייט. בן אדם צריך קודם כל לעבור שלב, אני מכיר אתכם, אחרי זה אני סומך עליכם, ואז רק אני קונה ממכם. בשביל שיכיר אתכם, אתם צריכים להעלות תוכן באופן קבוע, ולהתחיל להיכנס לתוך הזיכרון, להתחיל לקפוץ לו בקבוע, אני מתחיל לזהות עוד פעם. אחרי זה, התוכן צריך להיות תוכן שהוא מלמד, תוכן בידורי, תוכן כיף. אדם מתחיל להתחבר אליכם, אתם נותנים לו ערך, מתחיל לסמוך עליכם, עברתי מהשלב של המכיר לשלב של הסומך, ורק שם, אני דוחף את המחירה, מה שהקמפיינר שלכם עשה, התחיל בסוף מההתחלה, אתם צריכים לעשות את זה רק בשלב האחרון, ואז המחירה היא לא, אני לא רוצה, זה אני מקבל את זה באהבה, בוא תמכור לי. ואז שהשיחה שאני מרים, זה לא, אני לא יודע מי אתה, זה, וואי יצחק, איזה כיף שהתקשרת סוף סוף. וככה עושים את זה נכון. ואז לא צריך 500 לידים, צריך 10 לידים, ש8 מתוכם אני סוגר, כי אי אפשר 10 אף פעם, זה לא עובד ככה. באיכות גבוהה, בהנאה, שלא מוריד לך את הביטחון, לא מוריד לך את הזה, אף אחד לא קר, אנשים השאירו לך פרטים כי הם באמת רוצים להשאיר לך פרטים, ולא בכוח. ככה עושים את זה נכון.